היי שלום, ברוכים הבאים, אני פה, משדר לכם בלייב מהסנאפרס של ערוץ 20. יש לנו סנאפרס, אלייך ליטל. אנחנו עכשיו עם הדיווח שלכם, מהשטח. חדש בערוץ 20, מעכשיו כל אחד מכם יכול לדווח ישירות מהשטח ובזמן אמת. מורידים מחדש את האפליקציה ונכנסים לתוכנית אנשי שטח. תוך שניות, הדיווח שלכם ישודר בכל הרשתות שלנו. האפליקציה שנותנת לכל אחד להיות כתב שטח. ערוץ 20, הטלוויזיה שלכם.